אהלן, ברוכים הבאים. בית בעיר אשקלון, 200 מטר מהחוף. בית שמשמש בית קיץ למשפחה שרוצה בסופי שבוע להגיע ולנוח קצת מול האוויר של הים. בואו ניכנס ונראה את הדברים המעניינים שעשינו כאן. נתחיל. רואים את הגג המיוחד, הוא גג בצורה מעוגלת, עם ציפוי שנקרא פלצונל, בעצם שיטה של תפר עומד, שבה לוחות של פח שלובים אחד בשני בצורה כזאת שאותמת מים, שיטה מאוד מקובלת באירופה, נותנת לגג מראה אסתטי מאוד מאוד מיוחד, והסיבה שהגג הזה חצי מעוגל היא כי הבעלים הגיע מתחום הצוללות, ולכן הבית אל מול הים מזכיר לו קצת את ההוויה של צוללת. בואו ניכנס ונראה את הבית מבפנים. וואו, אז כבר מרגישים בהבדל. ברגע שחלפנו על פני סף הכניסה, עברנו מן החוץ אל הפנים, הבית הרבה יותר קריר. אנחנו באמצע אוגוסט, כמעט סוף אוגוסט, יום חם מאוד בחוץ, לח מאוד בחוץ ליד הים, וברגע שאנחנו נכנסים פנימה לתוך הבית, אנחנו מרגישים קרירות מסוימת, צל, זרימת אוויר, הפחתה בלחות, וכל זה בזכות תכנון נכון ומערכות שהכנסנו כאן בתוך הבית, ותכף אנחנו נראה בסקירה שלנו. אבל הדבר הראשון, שאנחנו נכנסים פנימה מפתח הכניסה, מיד אנחנו רואים מאחורינו את הזווית אל החצר. הכנסנו מהחוץ, ומיד אנחנו רואים את החוץ, דבר שנותן בנו ביטחון, נותן תחושה של התמצאות במרחב, נותן תחושה שאנחנו מבינים את הגיאומטריה של הבית, והבית לא מאיים עלינו כמו איזה מקום סגור או מבוכי, וכמובן שההפניה של הבית נבחרה כדי להיות הפניה ישירה אל הים בין הבתים של השכנים. תמיד נקבל את פיסת הים היפהפייה הזאת כאן באשקלון. אם נתקדם טיפה ונצא החוצה, אנחנו נוכל לראות את החצר. אז החצר הזאת, כמו שראינו, מכוונת קודם כל לעבר הים, ככה שמתוך הבית ניתן לחוש את הנוף היפה של הים. והדבר השני הוא שיש לה נטייה קלה שמונעת מהבית להתחמם חימום רב מדי מכיוון צפון מערב, כאשר השמש הקיצית שוקעת. כלומר, אנחנו מצד אחד מרוויחים את הנוף המערבי, את הרוח המערבית, מרוויחים גם את הנוף הזה של הים, ומצד שני אנחנו לא מקבלים את השמש הקופחת בחודשי הקיץ בערב, שהיא נמוכה ומכה על פנינו, מסנוורת ומייצרת חום עודף שאנחנו לא רוצים אותו, וזאת בזכות הטיה קלה של הבית. אנחנו פשוט יכולים לחשב מראש את זוויות השמש בשמיים ולהבין איך הבית יושב אל מול האקלים באופן כזה שהוא לא מתחמם חימום יתר כשאנחנו לא רוצים אותו. שימו לב לדבר נוסף, החצר הזאת מוקפת בחלונות, גם מאזור הסלון וגם מאזור החדרים. הדבר הזה יוצר מעין לב עוטף ומאחד של הבית, כאשר יש כאן איזושהי פעילות משפחתית, כל הבית סובב סביבה, נהנה ממנה, חי אותה, חש אותה בתור איזשהו לב מאחד של המשפחה כולה, דבר שמייצר קהילה, מפגשים, קשר של מבט, קשר של מילים, ובהחלט ניתן לראות את זה כאן בתוך החצר המיוחדת הזאת. אז גם הגנה מהשמש, גם קהילתיות. מעלינו פרגולה נוספת שבקרוב תקבל את הקירוי שלה, ובואו נמשיך וניכנס פנימה. בחלל הזה אנחנו רואים חלונות גבוהים. החלונות הגבוהים האלה תפקידם לשחרר את האוויר החם, להוציא אותו מתוך החלל, ובתמורה תמיד להכניס בריזה, להכניס תמיד אוויר זורם קריר יותר מהחלונות הפתוחים של החוץ. החלונות האלה הם בפתיחה חשמלית, הם ממוקמים ומחושבים בצורה נכונה במקום חם יחסית בחלק העליון של הגג. אותו מקום החם יוצר לחץ נמוך של האוויר, אוויר חם הוא אוויר בלחץ נמוך, מה שמאפשר לאוויר בתוך הבית תמיד לצאת החוצה וליצור תחושה של זרימת אוויר של בריזה בבית. בשילוב עם האווירי תקרה שמעלים את האוויר שיהיו משולבים כאן בתקרה, הבית הזה מוכן לקיץ גם בלי מזגנים, כמו עכשיו למעשה, בצורה נעימה מאוד. אתם רואים, המזגנים עדיין לידי עוד לא מותקנים, הבית ממש מרגיש נעים מאוד. אז אגפי הבית, האגף הציבורי והאגף של החדרים, מופרדים במעין טריז של אור ושל אוויר. הטריז הזה, כמו שאתם רואים מאחוריי, מכוון בדיוק אל הים התיכון, מכניס לנו אור, מכניס לנו זרימה של אוויר אל תוך הבית, ומהווה גם קשר עם אותה פרגולה שנמצאת בחוץ. אנחנו עכשיו הולכים מכאן לכיוון חדר השינה. כאשר הרוח מגיעה מצד מערב, אבל החלון פתוח צפונה. איך בכל זאת מכניסים את הבריזה, איך בכל זאת מכניסים את האוויר פנימה לתוך הבית, יצרנו כאן דבר שנקרא מלכודת רוח. החלון בנסיגת כאן פנימה, מהווה מקום לכוננית שתוכננה כאן מראש, ובעצם השבירה החיצונית הזאת תופסת את הרוח ומכניסה אותה פנימה. זה לא ממש עובר במצלמה, אבל אני עכשיו מרגיש בתוך
זרימה של אוויר. אני מרגיש עכשיו כאילו שאני יושב ומאחוריי על הגב שלי מעברר, תכלס ממש נעים, כל הזיעה מתנדפת, וזה בדיוק הרעיון. הרוח המערבית נלכדת כאן ונכנסת פנימה ומעברת את החדר הזה בצורה טבעית ונפלאה. ספסלים נחמדים שממוקמים בחלונות לאורך המסדרון, מהווים אפשרות גם לישיבה, גם להנחת עדניות בחוץ בפרגולה, ושוב מחזקים את הקשר הקהילתי הזה בין פנים הבית לבין הישיבה שנמצאת כאן בחוץ. הם מכניסים לנו הרבה מאוד אור, הרבה מאוד אוויר, והופכים את המקום הזה למקום נעים ומואר ולא מסדרוני בצד. לבית הזה כניסה פרטית ונפרדת של ההורים. פתחתי את הדלת שמגיעה ישירות מהחצר, ונעלה למעלה, נראה את יחידת ההורים המפוארת. חלון שחרור חום מעל המדרגות, מה שגם מוציא את האוויר החם שמצטבר מעל פיר המדרגות האנכי, וגם מכניס לנו אור לגר מדרגות נעים ובטוח. חלון שחרור החום, רשת יתושים קבועה כדי שיתושים לא ייכנסו הביתה, וזרימת אוויר חם מתוך החלל נמצא פה מתחתנו, החלל הציבורי, החוצה, על מנת להכניס בריזה קרירה אל תוך הבית. טוב, הנוף מנצח. המרפסת העליונה של ההורים פונה ישירות אל הים, מרגישים פה את זרימת האוויר, את הבריזה הים תיכונית, יש פה אור, יש פה אוויר, יש פה נוף של ים, הכי פינוק שיכול להיות, מה צריך יותר מזה?